אנחנו בעזרת השם בפרשה מאוד מעניינת, פרשת חוקת. היום נדבר על כוח הדיבור ותראו איך זה קשור. קודם כל השאלה, יש לנו כל מיני ניסים בעולם. כמה סוגים של ניסים, הנה נסי, כמה סוגים של ניסים יש בעולם. ועכשיו אנחנו רואים בפרשה שמשה רבנו מדבר לסלע, אבל כתוב ודיברתם אל הסלע בה"א הידיעה. לאיזה הסלע דיבר משה רבנו? מי זה הסלע הזה? עכשיו, עוד השאלה הגדולה, בגין איזה חטא נענש משה רבנו שלא ייכנס לארץ ישראל? שימו לב, אור החיים הקדוש נתן 10 טעמים, 10 ביאורים, במה חתו משה ואהרון, שבעקבות זה הם נענשו שלא להיכנס לארץ ישראל. בשאר הספרים יש עוד מאות פירושים. כל אחד עומד למה משה רבנו לא נכנס לארץ ישראל. מאות פירושים. וכתוב בספר מגיד מישרים, שזה המרן הבית יוסף, רבי יוסף קארו, הוא היה לומד עם מלאך, כל יום היה מגיע אליו מלאך מגיד, ובסוף הוא סיפר, הוא חיבר ספר שנקרא מגיד מישרים, שם כתוב, המלאך אמר לי, המלאך אמר לי. אז כתוב ש חלק מהדברים שדברים שלימד אותו המלאך המגיד, מלאך שנברא במיוחד ללמד אותו תורה, אז הוא אמר לו, דע לך שבחטא מי מריבה יש עניין גדול, כי באמת בתורה לא כתוב על מה היה החטא. תסתכלו בתורה, לא כתוב על מה הוא, על מה היה החטא בפירוש. לא כתוב, זה כל מיני הערכות. והכל שואלים, למה יש כל כך הרבה דעות במה משה ואהרון חטאו? הרי אין לך אח ורע בתורה של משהו שיש עליו כל כך הרבה דעות שלא סגורים עליהם. עוד דעה ועוד דעה ועוד דעה ועוד דעה. אלא אומר המגיד מישרים למרן הבית יוסף, תשימו לב, ללמדך שהחטא היה דק מן הדקים עד כדי כך שכולם כמו מחפשים מחט בערימת שחת. החטא של משה רבנו היה כל כך דק, מה זה דק? דק כחוט השעורה, שמרוב שהוא היה דק לא יודעים באמת מה החטא. במה פגע משה רבנו שנקרא איש האלוקים. והעובדה שכל כך קשה למצוא מה היה החטא שלו, זה סימן ברור לגדולת החוטא ולקטנות החטא. שימו לב, שכן אם היה באמת אבון, אז כולם היו אומרים, בזה הוא חטא, וגמרנו. זה הקדמה. עכשיו, שימו לב לעוד שאלה מעניינת. כתוב שגם אהרון נענש. על מה הוא נענש? הוא לא חטא בכלל. הוא לא יקט... מי יקט הסלע? משה רבנו. למה אהרון נענש? ומה הקשר בין הקעת הסלע לבין זה שלא ייכנסו לארץ ישראל? הרי כל דבר שהקדוש ברוך הוא עושה בעולם, עושה מידה כנגד מידה. איפה פה הבלנס? איפה פה המידה כנגד מידה? ועוד שאלה אחרונה, למה היה צורך, היה נס? עם ישראל עמדו מחנה שלם, שהאורך שלו זה 12 מיל, הם עמדו בתוך 4 עמות של הסלע, 4 עמות זה 2 מטר. אז כמעט 600 אלף איש עמדו, נעשה נס, והם עמדו 2 מטר כולם וראו את הסלע. למה צריך את כל הנס הזה? בשביל מה? מה כל כך מיוחד? מה העניין פה? עכשיו ננסה בעזרת השם לענות על הכל. אז קודם כל נתחיל מדברי רש"י. רש"י כתב את הפירוש שלו כידוע ברוח הקודש. הש"ס 613 תעניות וכתב את הפירוש שלו. וכל מה שכותב רש"י נכתב ברוח הקודש. אז רש"י כותב, ככה הסברה שלו, מה החטא? החטא של משה רבנו היה, כמו שכולם לימדו אותנו בגן, שעל זה שהוא עיקה את הסלע במקום לדבר אליו. מה המקור לדברי רש"י? ממדרש אגדה, שם כתוב שהחטא של משה רבנו היה, שימו לב, במיעוט כבוד שמיים. מה זה מיעוט כבוד שמיים? בזה שהוא עיקה את הסלע והוא לא דיבר אליו. זה נקרא מיעוט כבוד שמיים. הקדוש ברוך הוא אמר, יען לא האמנתם בי להקדישני. רש"י כותב, היה פה מיעוט בקידוש שמיים. אם היו מדברים אל הסלע והסלע היה מוציא מים, היה בזה, תסכימו איתי, קידוש השם גדול יותר, נכון? מאשר מקים את הסלע ויוצא מן המים. מה יותר גדול? אתה מדבר לסלע והוא מוציא מים. היה קידוש השם יותר גדול. כל העדה היו אומרים, מה הסלע הזה שלא מדבר ולא שומע, הוא מקיים את מה שהקדוש ברוך הוא אומר, אנחנו, שאנחנו שומעים ואנחנו חיים ואנחנו קיימים, על אחת כמה וכמה. על אותו עניין, אז זאת אומרת שהחטא פה לשיטת רש"י היה במיעוט כבוד שמיים. הקדוש ברוך הוא רצה שתדבר אל הסלע, ועל ידי זה אתה תקדש שם שמיים יותר בגדול. על אותו עניין, תראו כמה 70 פנים לתורה. יש פירוש יפה של רבי יצחק מבורקה, שהוא אומר שמשה רבנו באמת לא נענש, הוא קיבל שכר. משה רבנו לא נענש, הוא קיבל שכר. ומה זאת אומרת קיבל שכר? אומר משה רבנו, הרי כל אצבע של יהודי הייתה נוגעת לו. משה רבנו אמר לעצמו, מה, ומשה רבנו, הקדוש ברוך הוא אמר לו, תדבר, והוא יקה את הסלע? איך זה יכול להיות? אומר רבי יצחק מבורקה ככה, משה רבנו לפני שפנה אל הסלע אמר, אם אני נדבר לסלע, והסלע הזה ייתן מים, יהיה כתרוג על עם ישראל. מה יגידו בשמיים? סלע דומם, שהוא לא מדבר, אני דיברתי איתו, ישר הקשיב לי, הוציא מים, עם ישראל, 10 פעמים מנסים, אומרים להם, מדברים איתם והם לא מקשיבים. אז כל פעם הסלע הזה היה מקטרג על עם ישראל.
מה עשה משה רבנו? אמר, אני מוכן למסור נפש. מה עשה? עיקת הסלע ולא דיבר אליו. זה כותב רבי יצחק מבורקה. זה כותב רבי יצחק מבורקה. ועל אותו עניין, משלים את זה האדמור מקליב. האדמור מקליב אומר, כתוב ההתחנן אל השם, ודרך אגב, בהמשך כתוב, והתעבר השם בי למענכם. מה שעשיתי, זה היה למענכם. אני באמת הקטתי את הסלע למענכם, לא למעני. כותב גם האדמור מקליב עוד דבר, הוא אומר, והתחנן אל השם בעת ההיא לאמור. מתי היה בעת ההיא לאמור? אחרי מלחמת עוג. מה היה במלחמת עוג? למה פתאום משה רבנו התעורר להתפלל? אומר, עוג מלך הבשן, למה הוא חי כל כך הרבה זמן? ויבוא הפליט ויגד לאברהם העברי. הוא בא להגיד לו, תשמע, שבו את אחיך. למה הוא עשה את זה? אולי צדיק גדול. הוא רצה שאברהם אבינו זקן, ילך למלחמה, ימות במלחמה, והוא ייקח את שרה עמנו, אחד מארבע נשים הכי יפות בעולם. אז הוא לא עשה את זה לשם שמיים. המעשה היה טוב, הכוונה לא לשם שמיים. מה עשה הקדוש ברוך הוא? אמר לו, חזק וברוך, נתן לו עוד 400 שנה לחיות. הוא חי, תראו עד איזה תקופה הוא חי. הוא חי עד התקופה של המדבר עד שמשה רבנו הרג אותו. כל זה שכר, על מה קיבל? כי הוא עשה מעשה טוב, אבל כוונה לא טובה. אמר משה רבנו לקדוש ברוך הוא, רגע, אבל אני, הכוונה שלי, כשהקטתי את הסלע, הייתה טובה. המעשה לא היה טוב, אבל הכוונה הייתה טובה. אני רציתי להציל את עם ישראל. למה אתה כל כך מעניש אותי? בא אור החיים הקדוש אומר, וזה משלים את הרעיון, אור החיים הקדוש אומר, מעשה ידיו של משה רבנו קיימים לנצח. משה זה מידת הנצח. אם משה רבנו עושה משהו, קיים לנצח. אם משה רבנו היה נכנס לארץ ישראל, היה בונה את בית המקדש, אז בית המקדש לא היה נחרב לעולם. מה הבעיה? אנחנו קוראים במזמור תהילים, מזמור לאסף. אלוהים באו גויים בנחלתך, תימו את היכל קודשך. אם זה מזמור שמדבר על החורבן, למה מזמור? תגיד קינה. לא רשום קינה לאסף, רשום מזמור לאסף, אלא אנחנו שמחים שהקדוש ברוך הוא קילה את חמתו בעצים ובאבנים, ולא קילה את חמתו בבני ישראל. אז משה רבנו, זה טוב שלא נכנסת. עד הרבה, זה שכר בשבילך, שלא ינזק אף אחד מעם ישראל. מאיפה רואים את כל הרעיון הזה? אומר האדמור מקליב, כתוב לכן, ויומר השם אל משה ואל אהרון, כשאנחנו אומרים ויומר, מה זה? אמירה קשה או רכה? ויומר זה אמירה רכה. אז מה היה צריך להיות כתוב בו? וידבר. כתוב ויומר, אמירה רכה. השם, השם זה מידת החסד, למה לא אלוקים? אלוקים זה מידת הדין. מכאן אתה רואה, שמשה רבנו לא נהנה, שהוא עד הרבה, קיבל שכר לשיטת האדמור מקליב. ולכן הוא אומר להם, לכן לא תבואו. היות ואתה משה רבנו כל כך דואג לעם ישראל, נכון, אתה לא רוצה שינזק שום יהודי, אז אל תבוא לארץ ישראל. כדי שלא ינזק שום יהודי. אבל זה הפירוש מהצד ההופכי. רש"י אומר, בגלל שהוא לא קידש שם שמיים, לכן הוא נהנש. על הדבר הזה מקשה הרמב״ם, הרמב״ן. קושיה שהייתה צריכה לקפוץ לכם. אומר הרמב״ן, אני לא מבין. אנחנו מדברים על סלע. מה ישנה אם אני מכה את הסלע, או שאני מדבר לסלע? למה? אם אני עכשיו אלך לסלע בחוץ ואני אתן לו מכות, הוא יוציא מים? אם אני אדבר לסלע, הוא יוציא מים? מה זה משנה? אם אני הקטתי אותו, אם אני... זה סלע, ריבונו של עולם. ככה מקשה הרמב״ם. הרי זה נס גמור במידה שווה. אם אני הקטתי אותו, יצא מים, ודיברתי איתו, יצא מים, זה אותו דבר, אומר הרמב״ם. למה? כי זה סלע. נכון? נכון או לא? זה סלע. סלע לא מוציא מים. אז מה זה משנה אם הקטתי אותו, דיברתי איתו? אי נוח, מה? אז מה כל הסיפור פה? שימו לב למהלך נפלא של הספורנו. הספורנו מסביר, ושאנחנו נדע, הוא מסביר שבעולם יש שלוש סוגים של ניסים. הסוג הראשון של הנס זה נס נסתר. לדוגמה, אנחנו יכולים למצוא נס כזה בירידת הגשם שיורד בצורת, פתאום יורד גשם, זה נס נסתר. או בן אדם שברוך השם הייתה לו מחלה קשה והוא התרפא ממנה, מחלה חסוכת מרפא התרפא ממנה, זה נקרא נס נסתר. או כל הצלה מכל צרה וצוקה, נס כזה בשעה שהצדיק מתפלל על זה, כמו שכתוב, והתפלל אברהם אל האלוקים, והירפא אלוקים את אבימלך. גם מצאנו אצל משה רבנו בסוף הפרשה, כשהנחשים הם נשכו בעם ישראל, ואז פנו למשה רבנו ואמרו לו, תתפלל אל השם ויסר מעלינו את הנחש, ואז משה העמיד בדרך נס את נחש הנחושת, וכל המביט בו מיד ומתרפא, וזה נקרא נס נסתר. למה? כי הרפואה איפה היא נעשית? בתוככי הגוף, בסתר ובחשאי. זה לא בחוץ, רואים כולם, זה בפנים. בן אדם חולה והתרפא, מחלה פנימית והתרפא. אז זה נקרא נס נסתר, זה הסוג הראשון. הסוג השני זה נס גלוי. נס כזה זה התרחשות שמנוגדת לטבע לגמרי. זה אירוע שהוא לא עומד בכללי הטבע. אבל הנס הזה הגלוי, הוא חייב להתחיל על ידי כל פעולה כלשהי שהיא נאחזת בטבע.
הוא אמנם נס מעל הטבע, אבל הוא מתחיל בצורה טבעית, במשהו שקשור לטבע. ובהמשך זה מתהפך בצורה בלתי צפויה לחלוטין לדבר שהוא מעל הטבע. ואפילו הניסים הגדולים ביותר נעשו בדרך כלל באופן הזה. לדוגמה, קריאת ים סוף. יש נס יותר גדול מזה? איך זה התחיל? זה התחיל בפעולה של משה רבנו. הרם את ידך, הרם את מתך, ונטה ידך על הים, ובקעהו. אז הפעולה התחילה בדרך הטבע, ואז הנס נעשה מעל הטבע. מאפיין נוסף שקשור לנס הזה שהוא גלוי, זה שהוא לא מתרחש ברגע אחד ומפסיק, אלא זה נס שהוא מתמשך על פני זמן רב. גם פה בנס קריאת ים סוף כתוב, ויולך השם את הים ברוח קדים עזה כל הלילה. זה לא היה נס, פתאום נפתח הים שתי דקות ונסגר. זה רשום כל הלילה. זה נס גלוי, ונס גלוי אבל שהוא מתחיל על ידי פעולה מסוימת, פעולה שהיא טבעית. דבר דומה קרה בספר מלכים. כתוב שמה שאלישע הנביא חלה את חוליו על שרימות בו, והגיש יואש מלך ישראל לבקר אותו, והמלך יואש הוא בכה והוא חשש. למה? כי מה קרה שמה? מלכות ישראל היא הייתה נתונה להתקפות של ארם, של חזאל, והבן שלו שהוא נקרא בן הדד. והם היו מלכי ארם, ובתקופה של המלכים יואז ואחש, חזאל הוא הצליח לכבוש שם את מדינת ישראל, והוא השאיר לו רק 50 פרשים ועוד 10,000 חיילים. עכשיו הוא ראה שאלישע הנביא, הוא ראה שאלישע הנביא חולה, והוא התחיל לפחד, המלך אומר מה עכשיו, עם זהו הלכנו לגמרי. אז אמר לו אלישע הנביא, קח קשת וחיצים, תפתח את החלון קדמה ויפתח, ויאמר אלישע, תראה את החץ, ירה את החץ, אמר לו, חץ תשועה להשם, והקיטה את הרעם. שם רשום שאלישע אמר לו, תיקח את זה ותקה במכה, ואז שם כתוב שהוא עיקה 3 פעמים, אמר לו, למה רק 3 פעמים מקטע? אם היית מכה 5 ו-6 פעמים, היית מנצח 5 ו-6 פעמים, ובאמת הוא ניצח את בן הדד 3 פעמים, כי הוא עיקה 3 פעמים. בכל אופן, אנחנו רואים היה נס, והנס איך הוא התחיל אבל? הוא התחיל בפעולה טבעית. אמר לו, קח חץ ותראה אותו. משהו שהוא טבעי, ואז בא הנס שמעל הטבע. כי הנס שהוא מעל הטבע, הוא צריך להתחיל בדבר שהוא טבעי. אותו דבר היה הנס ברפידים. שמשה רבנו, בפעם הראשונה שהוציא מים מן הסלע, מה כתוב שמה? והקיט בצור. שמה הקדוש ברוך הוא, למה לא תדבר? אמר לו, תקה. הוא הקיט בצור, הוא עשה פעולה טכנית, ואז יצא נס שהוא מעל הטבע. זאת אומרת שנס גלוי, הוא מתחיל בדבר מסוים, טבעי, וגם הפעולה היא פעולה מתנשכת. זה נקרא נס גלוי. אבל מה הבעיה בנס גלוי כזה? תמיד נשאר פתח לכופרים ולמורדים להגיד, זה לא הקדוש ברוך הוא, זה משה רבנו, כי קיימת פה איזו פעולה טבעית. אז כל מי שכופר ומחפש את הנקודה איפה לכפור, אז הוא יכול להגיד, זה דווקא בנקודה הזאת. יגיד, לא הקדוש, הוא לא מבין שכל הנס מעל הטבע זה מהקדוש ברוך הוא, ויש פה פעולה טבעית. הוא יכול לכפור. כל הניסים הגלויים היו מלווים בפעולה שפתחה את הנס, ולכן זה גם ניית אותו. כי הייתה פעולה טכנית שהיא גם הורידה קצת מהעוצמה שלו. בנוסף גם אריכות הזמן, שזה לקח זמן, זה הביא גם למיעוט בכוח של הנס. אז זה הנס מספר 2. הסוג של נס מספר 3 זה נס גלוי גמור שאי אפשר להסביר אותו בשום פנים ואופן, ותנאי גדול יש בנס הזה, שלעולם הוא יעשה על ידי, שימו לב, דיבור בלבד. אין פה שום פעולה. הנס הוא נעשה רק על ידי דיבור. למה? כי הדיבור זה פעולה שכלית, ופעולה שכלית זה פעולה שהיא נכבדת ויותר יקרה מכל שאר חלקי הגוף. שבן אדם ירים את היד, ירים את הרגל, פה בפה שלך. הפה שלך מדבר, איזה מעלה. נס כזה, מתי קרה? בפרשה האחרונה, פרשת קורח. ותפתח, ואי כחלותו לדבר, ותבקע האדמה אשר תחתיהם, ותבלע את קורח. איך הנס נעשה? משה רבנו פשוט דיבר. איך שהוא סיים לדבר, האדמה פתחה את הפה, לא עשה שום פעולה. זה נס עצום, נס שמתבצע על ידי דיבור. גם אצל יהושע היה את הנס הזה. מה הוא עשה יהושע? שמש בגבעון דום, וירח בעמק איילון. העמיד את השמש, איך הוא העמיד אותה? לא עשה שום פעולה. פעולה על ידי דיבור, ויומר לעיני ישראל, שמש בגבעון דום, וירח בעמק איילון. הנס הזה, זה הנס הכי גבוה שיש, הוא שונה מהשניים הקודמים שלו בכמה אופנים. דבר ראשון, שהוא נעשה באופן מיידי. הנס מתרחש באופן מיידי. הדבר השני, שהוא מופיע כתוצאה מדיבור, לא פעולה. רק דיברנו ונעשה הנס. ולכן זה הנס הגדול מכולם. פתאום תארו לעצמכם משתנים סדרי בראשית, נעשה איזה נס שהוא מעל הטבע, ובן אדם רואה את זה, הוא לא יכול להכחיש את הכוח העליון של הקדוש ברוך הוא. כי שום פעולה לא נעשתה, רק דיבור. דיבור זה כלום. אז זה נס שהוא הגדול. ולכן כשבני ישראל היו צמאים למים, ציווה השם יתברך את משה רבנו, אמר לו, הפעם אני רוצה את הסוג של הנס השלישי. אתה לא מכה בסלע.
זה נס מספר 2, לא רוצה את זה. אני רוצה את הסוג הכי גבוה. את הנס הגדול ביותר, דיבור בלבד, שיגרום למים לצאת מהסלע. כמו שאנחנו קוראים בספר תהילים. ההופכי עצור, אגם מים, אחר נקרא. ההופכי עצור אגם, מים. ולמרות זאת, משה רבנו יקע את הסלע. למה? הוא ראה שעם ישראל ממרים את השם. איך הוא אמר? שימון האמורים. אמר, אלה ממרים את הקדוש ברוך הוא. משה רבנו אומר, הם לא זכאים לנס בדרגה השלישית. הם זכאים לנס רק בדרגה השנייה. ממרים את הקדוש ברוך הוא, אני אתן להם נס בדרגה השלישית. ככה סבר משה רבנו, ככה אומר הספורנו. וברגע שהוא עשה את זה, היה מיעוט בעקבות שמיים. כי שעושים את הנס השלישי, זה נס גדול. למה? כי הקדוש ברוך הוא רצה נס גדול. נס שנוצר רק תוך כדי דיבור, רק מדיבור, ואתה לא עשית את זה. ופה הפגם. ככה כותב הספורנה. ככה כותב הספורנו. עכשיו, השאלה הנשאלת זה... זה ספורנו. השאלה הנשאלת זה, עמי, איך אפשר להוציא מים מהסלע עם דיבור? זה רק אולי משה רבנו. אבל עדיין, גם משה רבנו. איך הוא יוציא מים מהסלע על ידי דיבור? אז שימו לב חידוש של רבנו בחיה. רבנו בחיה אומר, אותו הסלע, זה לא היה סלע רגיל. משה רבנו ואהרון הכהן הצטוו לדבר לסלע מיוחד. דבר אל הסלע, לא סלע, הסלע. הסלע זה הידיעה. זה הסלע הזאת, מה זה הסלע הזה? זה בערה של מרים. הצטוו לדבר לבערה של מרים. מה, אבל הבערה של מרים היא מתגלגלת, נכון? אבל שימו לב, מרים נפטרה. אחרי הפטירה של מרים פסקו המים לצאת מאותו הסלע. והסלע הזה תפס לו עמדה עם שאר הסלעים. תפס עמדה עם שאר הסלעים כאחד מהם. וזה שנאמר הסלע בהי הידיעה, זה המיוחד והידוע. עכשיו שימו לב, אנחנו מבינים מה עוד יותר כתוב, ונתן מימיו. מה זה נתן מימיו? מים שהוא רגיל. איזה מים שהוא רגיל? היות ומדובר בבערה של מרים, ולמדנו כבר שבוע שעבר במסכת אבות, פרק ה' משנה ו', יש 10 דברים שנבראו בערב שבת בין השמשות, אחד מהם זה פי הבאר, הבאר של מרים. ומה זה מימיו? אלה מים שנמצאים בו כבר מששת ימי בראשית. הוא נועד לתת את המים האלה. זה כבר, לכן כתוב ונתן מימיו. המים שעצורים בו, יש בו מים מוכנים כבר מששת ימי בראשית. עכשיו אפשר לסכם ולהגיד, קדוש ברוך הוא רצה בנס גלוי גמור. ולכן אסור לעשות שום פעולה. צריך רק לדבר. לדבר לסלע שהוא מיוחד, והסלע הזה זה הבאר של מרים. זה הפירוש. ובא אברבנאל עכשיו, ועושה לנו בלגן. הוא נותן לנו 3 קושיות. הוא אומר קושייה ראשונה, לכאורה יש סתירה בין הפסוקים. מה הטעם שבגללו נגזר על משה רבנו שלא ייכנס לארץ ישראל? בפרשה שלנו כתוב מפורשות, יען לא האמנתם בי להקדישני לעיני בני ישראל, לכן לא תביאו את הקהל הזה אל הארץ. מה מוכח מכאן בפשט? שמשה רבנו נענש בגלל חטא מריבה. כמו שאומר רשי לכאורה, ככה זה נראה. כי הוא עיקה ולא דיבר, בגלל זה הוא נענש. אבל שימו לב, ספר דברים זה משנה תורה, וזה חזרה על כל מה שקרה במדבר. ושם בעניין הזה כתוב, גם בי התענף השם בגללכם לאמור, גם אתה לא תבוא שם. ואם תסתכל באיזה הקשר משה רבנו מדבר, הוא מדבר בעריכות על חטא המרגלים. שבגלל חטא המרגלים נגזר על כלל ישראל שלא ייכנסו לארץ ישראל חוץ מיהושע וכלב, וממילא גם משה רבנו נענש באותו החטא. אז אומר אברבנאל, אז אני לא מבין, בגלל מה החטא? פה הוא רשום לפי ממריבה, ובצד השני רשום לפי חטא המרגלים, ותמוע, על מה נענש משה רבנו? על ממריבה או על חטא המרגלים. זה הקושייה הראשונה. הקושייה השנייה, יש להבין, עוד פעם, שאלנו, מה המידה כנגד מידה? מה הקשר בין להקות את הסלע לבין לא להיכנס לארץ ישראל? מה זה קשור אחד לשני? והקושייה השלישית, והתמוע יותר מהכל, על מה אהרון נענש, ריבונו של עולם, עלו מי יקע את הסלע? משה רבנו הוא שיקע את הסלע, והוא שכעס. מי אמר שימונה המורים? מי אמר את זה? משה רבנו, מי יקע את הסלע? משה רבנו, אמין הסלע הזה נוציא, למה נענש אהרון? לא, אהרון אבל לא עשה כלום, אין בעיה, יקבל עונש, עונש כזה, עונש כמו משה רבנו, משה רבנו עיקה, משה רבנו אמר שימונה המורים, אהרון הוא פסיבי פה לחלוטין, למה הוא נענש? למה משה רבנו נענש? שימו לב לחידוש אהרון, למה אהרון נענש? אברבנאל עכשיו, אמרנו חידוש אחד של הספורנו, עכשיו יהיה לכם חידוש של אברבנאל, שימו לב. אומר אברבנאל ככה, אהרון הוא נענש על חטא העגל, וואו, ומשה רבנו נענש על חטא המרגלים. ממילא שניהם בכלל לא נענשו על חטא המריבה, אלא בחטא המריבה, שימו לב לביטוי, מצא בעל הדין מקום לגבות את חובו. זה המקום לגבות את החוב, אבל בכלל העונש,
אהרון על חטא העגל, ומשה רבנו על חטא המרגלים. ועומק נפלא משתקף כאן. למה? כי גם אהרון וגם משה, הם שניהם חטאו באותו עניין. בחטא המרגלים ובחטא העגל. איך הם חטאו שניהם? בדיבור. בדיבור. איך? חטא אהרון בחטא העגל, מה הוא אמר? פרקו נזמי הזהב. ולא רק זה, הוסיף ואמר להם, חג להשם מחר. ולמרות אחרי זה שהוא ניסה לעכב אותם, אבל נגרם מה שנגרם, והיה לאהרון חלק קטן בזה, אפילו מעט שבמעט, על ידי דיבור. הוספת פה מילים לא ראויות, חג להשם מחר, פרקו נזמי הזהב. זאת אומרת שכל העניין הזה של חטא העגל הוא בא על ידי דיבור. וממילא בדיבורו של אהרון נגרם חטא העגל, ובגלל חטא העגל לא נכנסו. דור המדבר הוא לא נכנס לארץ ישראל. אז זה בגלל אהרון הכהן. ומשה, כתוב שהוא שלח מדעתו את המרגלים. איך כתוב שמה? שלח לך אנשים. מה זה לך? שלח אנשים, מה זה לך? לך מדעתך. לך מדעתך, אני לא מתערב. אתה רוצה לשלוח, תשלח. אתה לא רוצה, אל תשלח. יותר מזה, כתוב בספר דברים, ותקרבו אליי ותאמרו, נשלחה אנשים לפנינו ויחפרו לנו את הארץ, ויגיד, את הדרך אשר נעה לבא ואת הערים אשר נבוא עליהם. זאת אומרת, לעם ישראל באמת היה מספיק לדעת באיזה דרך רק כדאי לעלות לארץ ישראל. זה מה שהם רצו לדעת. רק באיזה דרך כדאי לעלות לארץ ישראל. את הדרך אשר נעה לבא. ובא משה רבנו והוסיף מעצמו שאלות נוספות. מה הם רצו? מאיפה אנחנו הולכים? מפה. זהו, זה מה שהם רצו. ככה כתוב בפסט של הפסוקים. את הדרך אשר נעלה בה. בא משה רבנו אומר לו, אתם נכנסים לרגל, עכשיו תבדקו. החזק הוא הרפא, המת הוא עם רב, הטובה היא עם רבה, הבמחנים הם מבצרים. משה רבנו, מה אתה עושה? מה אתה מוסיף דברים? ממילא בגלל הדיבור של משה, נשלחו מרגלים שלבסוף הם ענו על אותם שאלות ששאל משה רבנו והוציאו דיבה על הארץ, ואז הם ממסו את לב העם, ואז נגזר על כולם להישאר במדבר. וזה שרמזו עם ישראל בפרשה שלנו לעבר משה ואהרון, שימו לב, הם אמרו להם בדרך רמז, למה הבאתם את קהל השם אל המדבר הזה למות שם, אנחנו בעירנו? כביכול הם רמזו להם שאהרון דיבר בחטא העגל, משה דיבר בחטא המרגלים, שניכם גדולי הדור, הדיבור שלכם, אכלנו אותה, אנחנו נשארים פה. והם צריכים לקחת קצת אחריות. אתם גם תיקחו אחריות. מה, כולם יישארו פה ואתם לא תיקחו אחריות? אז אתם צריכים גם כן לקבל עונש. וכששמעו משה ואהרון את הרמז הזה, אז הם התעצבו אל ליבם מאוד. עכשיו שימו לב. עכשיו אנחנו מבינים שחטא מי מריבה זה לא הסיבה לעונש, זה התירוץ לאי הכניסה לארץ ישראל. סיבה לעונש זה משהו אחר. אלא אליבא דאמת, אהרון נענש על החלק שלו בחטא העגל. משה רבנו נענש על החלק שלו בחטא המרגלים, כמו שהוא אמר מפורשות בפרשת דברים. ולפי זה מבאר האברבנאל, שלכן משה רבנו לא יזכיר בפרשת דברים את חטא מי מריבה. בדברים, כשמשה רבנו אמר, הוא אמר מה שאמר, ואמר שלחתי יען שהקדוש ברוך הוא העניש אותי בגללכם, הוא בכלל לא הזכיר מילה אחת על מי מריבה. על מה הוא דיבר? הוא דיבר על חטא המרגלים. כי בגלל זה הוא לא נכנס לארץ, כי זה החטא האמיתי שלו. ככה כותב האברבנאל. וממילא, עכשיו נבין עוד שאלה. מי נפטר לפני מי? מי יותר גדול? אז לכאורה משה רבנו צריך להיפטר לפני אהרון. אבל מי נפטר לפני מי? משה רבנו גדול. אהרון גדול ממשה רבנו בשלוש שנים. אז הוא צריך להיפטר לפניו. נכון? לא, זה מה שקרה. למה אבל למה אהרון הכהן נפטר לפני משה רבנו? הרי חטאו פה חטאים והכל. למה דווקא, תגיד, מה, בגלל שהוא יותר מבוגר? מה פתאום? מה זה קשור? למה באמת אהרון נפטר לפני משה רבנו? סך הכל שלוש שנים הפרש ביניהם. למה נפטר ראשון? שימו לב, כי חטא העגל היה לפני חטא המרגלים. חטא העגל היה לפני חטא המרגלים. לכן אהרון נפטר ראשון, ומשה רבנו נפטר שני. והמידה, שאלנו מידה כנגד מידה איפה, נכון? שימו לב איך המידה כנגד מידה משתקפת כאן בצורה מפליאה. בגלל שהם היו שותפים להשארת עם ישראל במדבר, לכן גם הם לא ייכנסו לארץ ישראל. מידה כנגד מידה. בגללכם עם ישראל נשאר במדבר, אתם מידה כנגד מידה לא תיכנסו לארץ ישראל. ודוד המלך כותב בספר תהילים, ויקציפו על מי מריבה, וירא למשה בעבורם. שימו לב לדיוק של המילים. והם חטאו במי מריבה, הם, עם ישראל חטאו, ומי חטף? והוא לקה, משה רבנו לקה, אבל לא באמת בגלל מי מריבה, אלא לפי השיטה של האברבנאל אמרנו. משה רבנו, זה כיסוי, בדיוק, זה כיסוי. עכשיו שימו לב, אז אמרנו פה את הספורנו, ואמרנו פה את האברבנאל. עכשיו בואו נשלים את הרעיון עם הלשך הקדוש. וברוך השם, זכיתם לחידושים גדולים ועצומים היום. אומר, עדיין תמוע.
אם רצון השם היה שמשה רבנו ידבר אל הסלע, אז למה אמר לו, שימו לב בציווי, מה הוא אמר לו? קח את המטה. אמר לו, קח את המטה ודבר אל הסלע. בשביל מה צריך את המטה? אם אני הולך לדבר לסלע ולא להקוט אותו, בשביל מה צריך את המטה? שם אמר, קח את המטה ותקד בסלע, יצאו ממנו מים, מצוין. אבל פה הוא אמר לו לדבר, בשביל מה צריך את המטה? הרי באמצעות מטה מה עושים? מקים, לא מדברים. ועוד מקשה אל שייך, למה שניהם הצטוו? לא כתוב ודיברת, כתוב ודיברתם אל הסלע. מספיק שמשה ידבר, למה צריך גם אהרון לדבר? קושיה שלישית, מקשה אל שייך. מה זה, מה שחזל אומרים, הנס הזה שדיברנו עליו, שכל עם ישראל, 600 ריבוא אנשים, עמדו במקום של 2 מטר וראו את הסלע. מה זה, מה מחזיק המועט את המרובה? רבבות של אנשים עומדים ב-4 עמות, ב-2 מטר בדרך נס. למה? למה כולם צריכים לעמוד שמה ולראות את הנס בעיניים שלהם? בשביל מה? בשביל מה צריך את זה? מבאר האלשיך יסוד עצום. עם ישראל הוא בא בטרוניה למשה ואהרון וטענו בתקיפות ששני גדולי הדור, הם באו בטרוניה, אמרו, שני גדולו, אתם שניכם גדולי הדור, ובגלל הדיבור שלכם, אתם, והם שגרמו בדיבורם שכולם יישארו במדבר, וגם בגללכם עכשיו אנחנו צמאים למים. ככה הם אמרו להם. בגלל הדיבור שלכם, תראו מה קורה, איזה צרות. לכן, הקדוש ברוך הוא מה רצה? בגלל שזה מה שאמר העם, שבגלל הדיבור שלכם, ככה קרה לעם ישראל, רצה הקדוש ברוך הוא שיתקנו את החטא הזה על ידי מה? על ידי דיבור. תדברו שניכם עכשיו. הרי אתם קלקלתם בדיבור, משה קלקל בדיבור, אהרון קלקל בדיבור, ככה הם אומרים, אז בואו תתקנו בדיבור. לכן הוא אמר להם, ודיברתם אל הסלע. שניכם תעשו, יבוא דיבור ויתקן, דיבור. אם ידברו והסלע יוציא מים, אז יגרם קידוש השם נפלא ביותר על ידי אותו דיבור. וככה הם יתקנו יחדיו את חטא הדיבור שהם חטאו בו בפעמים הקודמות. עכשיו, כדי להגדיל את קידוש השם לעיני כל העדה, היה צריך שכל העם, כולל כולם, הסתכלו שדווקא הדיבור, מי ישמע, זה 600 אלף איש, שהוא בסוף ישמע מה שמשה רבנו ואהרון מדברים, חייב שכל העם ישמעו את הדיבור הזה, שיהיה קידוש השם גדול לכולם. ובדרך הטבע, אם כולם עומדים הרחק מאחורה, לא רואים שום דבר. ולכן היה צריך בנס נוסף, שיחזיק המעט את המרובה, וככה יצליחו כולם לעמוד במקום קרוב, ויראו שהדיבור הוציא מים בנס גלוי גמור. כי בשביל התיקון, צריך שיראו נס גלוי גמור, שהדיבור הוציא מים ולא הקאה במטה. ואיך יצליח משה רבנו להכניס מחנה של 12 קילומטר רבועים, עם עצום ורב, 600 אלף איש, כמה מיליונים לתוך 400 שלפני הסלע. איך משה רבנו באופן טבעי יצליח לעשות נס כזה? כל כך הרבה אנשים להכניס ב-2 מטר? זה נשמע לא נורמלי. אפילו בסרטים אין דבר כזה. איך יצליח לעשות את הדבר הזה? אז שימו לב, ציווה אותו השם מה לעשות? לקחת את מטה האלוקים. מה זה קשור? הקדושה של המטה היא תשפיע ישירות על אותו מקום. ואז תחול הקדושה במקום ההוא, והמקום הגשמי הזה הוא יהפוך לרוחני. ובמקום רוחני, רבותיי, כבר אין צפיפות, אין קושיות, ומעט מקום יכול להחזיק את המרובה. כמו שאחד הניסים שהיה בבית המקדש, שהיה מקום רוחני, עומדים צפופים ומשתחווים רווחים. לכן הוא אמר לו, תביא את המטה. העוצמה הרוחנית של המטה יקדש את המקום, ממילא כולם יכולים לעמוד פה. לכן מתחילה אמר לו, קח את המטה, כדי שיחול הנס באותו מקום, ויקהלו כולם במקום אחד בתוך ה-400. ובהמשך הוא אמר לו, ודבר אל הסלע, כי הפעם צריך שהדיבור יוציא מים, ולא הקאה במטה. למה? כמו שאמרנו, כדי שיבוא דיבור, ויתקן דיבור. עכשיו שימו לב, עכשיו נשזור את דברי הספורנו, והברבנל, והאלשך ביחד. שבפעם הזאת, רצון השם היה שהם יעשו נס גלוי בדיבור, כמו שכתב הספורנו, כי הלא משה ואהרון הם חטאו בדיבור בעגל ובמרים, כמו שפרש אברבנאל, ועכשיו יש להם הזדמנות לתקן ולקדש את השם ולהוציא מים בדיבור, כמו שכתב האלשיך הקדוש. שלושת המפרשים האלה. בסופו של דבר הסיכור שכן בגלל זה הוא לא... כן, לפי הפירוש הזה. עכשיו רגע, חכו. רגע, רגע, תוספת עומק רבותיי. קדושת הלוי, רבי יצחק לוי מברדיצ'ב, הוא נותן לנו עוד עומק. הוא אומר, שני הטעמים המרכזיים שנאמרו בראשונה על חטא ממריבה, הם בעצם טעם אחד. מה זה? רשי הקדוש כותב שהחטא היה שיקו את הסלע במקום לדבר. הרמב״ם כותב שהפגם היה שמשה רבנו הוא כעס. החטא של משה רבנו היה כעס. למה? הוא אמר להם, שימון האמורים. המורים, הוא דיבר בכעס, זה כעס. שני הטעמים האלה מובאים במדרש אגדה, אבל אומר רבי יצחק לוי, ששניהם בעצם טעם אחד. כי השורש של שניהם, גם השורש של העקה, וגם השורש השני שאמר שימונה המורים, השורש שלהם זה מידת הכעס.
זה הכעס והתוצאה שמשה רבנו עיקה במקום לדבר. זה אותו דבר. ויסוד עצום ונשגב מציב רבי לוי יצחק מברדיצ'ב שמדווה לנו דרך ישרה ואור גדול בחיי היום-יום כיצד צריך וראוי להתנהג כלפי הילדים, בין איש לאשתו, במשפחה, בין החברים. הוא אומר, בן אדם עכשיו שבא להוכיח את הזולת. אתה יש לך משהו להגיד לחבר שלך והמשהו הזה הוא קצת טעון. אז יש לך שני דרכים. האפשרות הראשונה, אתה יכול לבחור מילים שהן גבוהות והן מרוממות אותו. אתה יכול לפאר, לעומם, לגדל, לשבח את הבן אדם שאתה רוצה לדבר איתו, ואז להנחית לו. בשאלה רטורית כזאת. תגיד לו, איך אדם מוצלח, חכם, גדול, שכמוך, הוא בינתיים מתנפר, ואז אתה אומר לו, איך אתה עושה דבר כזה? אז הוא יותר יקבל את זה. לדוגמה, בן אדם יכול לפנות לבן שלו. להגיד לו, בני יקירי אהובי, אני יודע, אתה תלמיד חכם, אתה מובחר, אתה נועדת לגדולות, אני רואה, אני רואה את אני מתפעם, אני רואה איך אתה שוקד והכל, איך אתה מתנהג בדרך ארץ, איך אתה מכבד את ההורים למופת. איך יכול להיות שצדיק כמוך ישכח לברך ברכת המזון? אחרי שדיברתי גבוהה גבוהה, אז אני כבר יכול להכניס את הביקורת בצורה חכמה. זה אומר שלמה המלך, הוכח לחכם ויעבקה, הוכח ללץ ויסנאקה, מה הפירוש? אם אתה מוכיח לחכם, אם אתה אומר לו, אתה בן אדם חכם, איך אתה אוהב? אז הוא יקבל. אבל אם אתה תגיד לו את הדרך השנייה, טיפש, טה, ואני אסנא אותך. אז זה הדרך הראשונה, להרים ולרומם ולגדל את השני. ויש את האפשרות השנייה, מה זה האפשרות השנייה? טק, טק, לחתוך, להשפיל את הזולת בבחינת, ויפתח השם את פי האתון. אתה אתון, אתה מתחיל לדבר שטויות, אתה אומר לו, אני לא מבין, איזה דור אני חי, איך אפשר לשכוח ברכת המזון? ברכת המזון דאורייתא, מה, לאכול היית שוכח? אתה ישר קוטש אותו, בלי שום הזדמנות להתגונן. ויש כאלה שגם מחמירים, ומושתפים לפני זה פושע, חמור, חצוף, מה יצא ממך, וכל מיני, מה ההבדל בין שני התוכחות האלה, רבותיי? מרחק שמיים וארץ, מזרח ומערב. הראשון, אני באתי בצורה יפה, אני מרומם את הזולת, אני מגדל אותו, אני מעלה אותו מעלה מעלה, ככה בוודאי הוא ירצה גם לתקן. כי אתה רואה שאתה בא ממקום חיובי, אז רגע, מה לא עשיתי טוב? זה? ואתה חושב, והוא חושב לעצמו, וואי, מה, אני תלמיד חכם, אני זה? לא, מצוין. אז נכון, איך אני מברך ברכת המזון? זה מצוין, זה דיבור שמתקן. השני, הוא משפיל, הוא מקטין. במקום להגדיל אותו, מה הוא עושה? הוא עושה אותו כזה קטן. ועכשיו הוא יכול להיות שהוא ישיג את המטרה כרגע, אבל הטווח הארוך איבדת אותו לחלוטין. למה? כי הוא מרגיש כזה קטן. מה זה קשור אלינו? כותב רבי יצחק לוי מברדיצ'ב. משה רבנו בחטא המרגלים ואהרון הכהן בחטא העגל, הם פגמו בדיבור. היה להם מעלה נשגבת. הם פגמו בדיבור אבל בקל מן הקלים. אותם ענקי רוח ומעורי הדור, הם מילה אחת טובה אם הייתם אומרים ומדברים ומספיק, הייתם מרימים את העם. ובמילים לא טובות אתם הורדתם את העם למטה. במקום להגיד את המילים הטובות ולהרים אותם, אתם הורדתם אותם למטה. מה אומר להם משה רבנו? במקום להגיד להם, איזה עם צדיק אתם, איך אתם, מה אומר להם? שימון האמורים! אומר להם כאילו, איזה חצופים אתם. אז הוריד אותם למטה. עכשיו, ניתנה להם הזדמנות לתקן, לרומם את העם על ידי דיבור. אין בעיה, בן אדם עושה טעות. הנה, ניתנה לכם הזדמנות, דברו אל הסלע. תתקנו את הדיבור הזה. וזה לא דיבור של בן אדם רגיל מהשורה. זה דיבור של גדולי הדור. דיבור שהוא יכול להרים עם שלם. וכל הבריאה כולה תלויה בהבל פיהם. אבל בשעה שמשה רבנו, הוא נטע מהרגלו וכעס והוכיח את העם בשבט לשונו ואמר, שימון האמורים, העם נפל. הדיבור לא רק שלא רומם אותם, אלא יפיל אותם למטה. למה? כי זה העוצמה של הדיבור. וממילא כל הבריאה נפלה, וגם הסלע אפילו להוציא מים בדיבור בנס גלוי. גמרנו, איבד את הכוח והעוצמה של הדיבור, שאפילו הסלע, גם אם הוא ידבר אליו, הוא כבר לא יוציא מים. לא יוציא מים, אלא היה חייב להקוט אותו. וממילא בגלל שהוא כעס, נכון? בגלל שהוא כעס, הוא היה חייב להקוט את הסלע. בן אדם שהוא עצבני, מה הוא עושה? הוא מכה. איך כתוב שם במכת הצפרדעים? כתוב ותה על הצפרדע. ואחרי זה כתוב צפרדעים. מה קרה לצפרדע? ראו אותם המצרים וכעסו וקיבלו עצבים וכל אחד בא עם המוטות שלו ונותנים מכה, וכל מכה שנותנים לה לצפרדע נהיים צפרדעים יותר גדולים. תפסיק, תעצור, אתה רואה שאתה מכה נהיים עוד יותר, אבל אתה עוד יותר עצבני, אז אתה עוד יותר מכה ויוצאים עוד יותר צפרדעים. אז זה משה רבנו, מידת הכעס. וממילא, בגלל הכעס היה צריך לקוט הסלע, ואם כן שני החטאים הם קשורים אחד בשני, וזה חטא אחד. ומוסיף קדושת הלוי, ובזה אנחנו מסיימים את כל הרעיון הנפלא הזה. בשעה שהמנהיג הוא לא מרומם את העם, אלא הפוך, הוא מוריד אותם, מיד הוא מאבד את יכולת ההנהגה. גמרנו.
הוא מאבד את הגדולה שלו, זה פחד, פחדים. ולכן נגזרה הגזרה שמשה ואהרון לא יזכו להביא את עם ישראל לארץ המובטחת. שימו לב, לא רוממתם אותם. היה לכם הזדמנות לתקן, לתקן על ידי דיבור. ואז לפי השיטה הזאת יכול להיות שהייתם מחפרים לעצמכם והייתם נכנסים גם... אבל ברגע שאתם המנהיגים של העם, לא הרמתם אותם למעלה, אלא הורדתם אותם למטה, נגזרה הגזרה, וגם אתם לא תזכו להביא את עם ישראל לארץ המובטחת. חידוש גדול רבותיי, ספורנו, אברבנל, האלשך הקדוש, מציגים לנו את הכל, התורה שלנו מתוקה מדבש, 70 פנים לתורה, תראו איך אפשר הכל להסתכל, איך אפשר הכל להסתכל בצורה, בזווית אחרת, כמו שאומרים.